טוב מאוד, טוב מאוד. בראבו, אושי, יופי. יופי, חנן. שיר טוב מאוד. שיר טוב. ראיתי אותך. שיר האליס כזה. אליס. נחמד. כן. חנן. נפתלי. ראיתי אותך. אתה כתבת את זה. שיר ארץ. יופי. אתה נמנמת, חנן. אני נמנמתי? אני נמנמתי. מה אתה... אני נמנמתי? אני לא שמעתי פה את הכינורות? כינורות? כן, אתה יודע מה, אני אביא את הכינורות. מה אתה יודע? לא היה כינורות, זה היה גיטרה כזה, כמו כינור זה היה. זה היה גיטרה כמו... חנן, מולי, מולי אתה נרדמת, אני שם ואתה נרדם. אני לא נרדמתי! אתה לא נרדמת. על יד המשים אתה אומר נרדמתי. קצת נרדמתי. קצת נרדמת. קצת חלמתי גם. גם חלמת. כן. אל תשב, אל תשב! אתה יושב, אתה נרדם. תזיז את זה הצידה. אני מבין שאתה עייף, עשינו חזרות מהבוקר וזה, אבל לא נרדמים באמצע שאני שר. חלום, חלום קטן, זה הכל. אה, גם הספקת לחלום, זאת אומרת. חלום צ'יק, לא... חלומון כזה. חלומון? חלומוניו. מה חלמת? אה, חלום כזה, אני עולה בתל אביב על רכבת, אני יודע, זה מעניין אותך? תראה, אם כבר עלית לפה וכבר אתה מספר, אז אני אשמע ושישמעו. כן, אז אני חלמתי שאני נוסע על חיפה, על רכבת. בחלום. ומה אני אומר לך עשיתי פה? כן. שיר יפה. שמתי לב שנהנית. כזה... הקיצור, אני נוסע ברכבת לחיפה. כן. ואני רוצה לרדת בחיפה מהרכבת, אי אפשי. מה? אי אפשר. הרכבת מסתובבת על המקום, חזרה לתל אביב. וואה. מגיע לתל אביב, אומר לעצמי, אני ארד, אני אקח... חיפה! כל החלום, חיפה, תל אביב, תל אביב, חיפה, חיפה, תל אביב, חיפה, בגלל זה קמתי קצת, אתה מבין פה עם... הייתי חיפה אצלך בעיניים. מה שאני יכול להגיד לך, חנן, זה רק אני יכול להשתתף איתך ולהגיד לך שגם אני חולה. חוכמה גדולה. כן, אבל אני לא חולה סתם ככה. אני חולה כמו שאני רואה סרט. בשבוע שעבר חלמתי את הבקרוב של השבוע. סרט שיגעון. נו. חלמתי שיש לי וילה כזאת גדולה. כן. בחלום. כן. אתה קם בבוקר צריף, אבל בחלום וילה. הרבה חדרים. כן. דצמבר, קר. קר, גשם, קור, חת בלילה. אני עושה הכנות לשינה, פתאום אני שומע דפיקה בדלת. בחלום? בחלום. לא פותחים. חנן, אולי מישהו בצרות? לא פותחים. חנן, אני במציאות ובחלום פותח. גם את תפתח, לא אמרתי כלום. ירדתי במדרגות, אני פותח את הדלת. רוצח. איזה רוצח? שודד. אתה לא תאמין. ליסטים. לא תאמין. מי? פרה פוסטה בלונדינית? שקרן. זאתי המלכית? יא. שמלה רטובה, הכל... הכל שקוף, אני ארבוק היום! יאללה! ועוד אומרת לי באנגלית! נו! Will you please take my clothes? ככה היא אמרה לך? אני אומרת לי! רגע, מה זה? אתה מוכן להוריד את השמלה? מה? אבל אתה לא מדבר אנגלית! בחלום אני שולט בכל השמלה! נו! הורדתי לה את השמלה! והיא מסכימה! יש לה ברירה? כן! שמתי לי יד האח לי... אח של מי? אח של האש! אתה מדבר לא ברור כזה! שמתי לי ייבוש! נו! ואני שולח אותה לחדר השינה שלי מצד... היא הולכת? היא הולכת! ככה רגיל כזה? לא, קצת צפוף, היה לה קר! היה לה קר, נו! ואני עושה כל הכנות, אתה יושב עם... כן! עוד דחיקה... איך היה? הדלת, חנן! תדבר ברור, זה הכל, אתה מדבר לא ברור! אני אומר, מי עכשיו יכול לבוא? הלוואי שיבוא הבעל שלה עם פטיש, תן לך בראש. לא, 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 שום, אתה לא תאמין, חנן. אתה לא תאמין. אני פותח את הדלת. נו. רחל וולש. שקרן. הזיזה לי את המשקופים. שקרן. לא, שקרן. השחקנית? השחקנית, רחל וולש. רטובה סיכה. אז היה גשם עדיין. אומרת לי באיטלקית. נו. פרלצה מי הקאצו. ככה פרלצה מי... אבל זה יידיש. זה אתה יודע אם. זה איטלקית. איטלקית? זה פרלצה מי הקאצו? הורדתי לה את השמלה. נו. שמתי לי יד האח לי. אח של מי אח לי קודם, עכשיו אני מבין. נו. ואני שולח אותה לחדר השינה שלי מצד שמאל. יאללה. עכשיו שים לב. אני מקשיב, אני מקשיב, אני פה. פרה פוסטה בלונדינית פה. רחל, אני אגיד לך איפה שם. יפה. נו. ואני עומד באמצע כמו שפיוץ ולא יודע מה לעשות. מה תגיד? איזה חל... מה קרה? אתה לא חבר, זה הכל מה שאני אגיד לך. פרה פוסטה בלונדינית, שם אני מתן ומתן. אתה לא חבר. אני לא חבר. מצלצלים, חנן תבוא. אני לא הייתי בא כמו טיל, אני הייתי בא. אתה חושב שאני לא צלצלתי? לא צלצלת. נה? צלצלת? בטח צלצלתי. נו! מה נו? אתה כל הלילה חיפה תל אביב, תל אביב חיפה.